מה הסגולה שלכם בכלל? יש לכם מושג כמה הסגולה שלכם? אנחנו מברכים כל יום אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. הקדוש ברוך הוא בחר בנו. אתם יודעים מה זה בחר בנו? אם הקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, הקדוש ברוך הוא יודע במי לבחור. ואם הוא בחר בנו, הסימן שאנחנו באמת סגולה. רק אנחנו לא מעריכים את עצמנו. פעם הסביר רב שהגיע למקסיקו לגייס כספים, אז הוא הגיע לשם, ראה, נכנס אצל עשיר, העשיר צחק, ראה אותו שמח, שאל אותו, תגיד לי, למה אתה שמח? אמר לו, אני כל החיים שלי שמח. אמר לו, למה אתה שמח? אמר לו, תראה, אני אסביר לך בדרך משל. אם נשיא מקסיקו היה מחליט לבחור עכשיו מתוך 40 מיליון מקסיקנים במקסיקו סיטי, 10 אנשים מתוך כל הקהל היה מזמין אותם לרחבת העיר, 40 מיליון מקסיקנים מצטופפים, הוא יושב על במה, והוא הולך לבחור 10 אנשים מתוך הקהל שיהיו משנים לו לנשיאות. אתה מתאר לך איזה עושר יהיה לאותו אדם שיצביע עליו נשיא מקסיקו ויאמר לו, אתה בוא לכאן, אתה הסגן שלי. האדם הזה יוצא מתוך הקהל, פוסע לעבר הבמה, 80 מיליון עיניים נתקעות בגב שלו. אם הוא לא ימות מעין הרע עד הבמה, הבן אדם הזה מאושר על האדמות להיות סגן של נשיא מקסיקו. הוא אומר, ואם אחד מתוך 40 מיליון מקסיקנים שזכה להיות סגן נשיא מקסיקו, זה כזה כבוד, כזה מעמד, כזה עושר, אני שנבחרתי מתוך 6 מיליארד בני אדם בעולם להיות הבן של הקדוש ברוך הוא, איך אני לא אשמח כל היום? כל אחד מכם בן של הקדוש ברוך הוא שנבחר על ידו, בנים אתם לשם אלוקיכם. אז אם זכינו לזה, למה אנחנו לא מאושרים כל היום? למה אנחנו לא שמחים? למה אנחנו לא עושים את רצונו של אבינו שבשמיים? למה אנחנו לא מכינים את עצמנו לקראת המפגש עם אבא? למה אנחנו לא רוצים להיות קרוב אליו? אתם יודעים איזה עונש זה שבן אדם מגיע לעולם האמת והוא יהיה מרוחק מהקדוש ברוך הוא? אתם תארים לכם סעודה של מלאכים שהזמינו את כל הציבור, מי הכי מאושר? מי שיושב הכי קרוב? מי הכי אומלל? זה שיושב במפתן של הדלת שם בסוף ורק מריח את הריחות שיש בפנים של מה שאוכלים. אתה תגיע לעולם האמת, איפה תהיה? אם תהיה בגן עדן, איפה תהיה? תהיה קרוב, תהיה רחוק, תהיה מרוחק, מה יהיה איתך? זה אוטוטו, זה תכף ומיד. 120 שנה עפים צ'יק צ'ק. מה אתה מכין? יהודים יקרים, הקדוש ברוך הוא ראה פה שיש בבלגיה יהודים טובים, נשמות טהורות. והקדוש ברוך הוא רוצה שהבנים שלו יקדשו את שמו יתברך. אחד מהדברים שמקדשים שם שמיים בעולם זה שמירת שבת. שמירת שבת קודש. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. בורא עולם ברא את העולם בשישה ימים. היה יכול לברוא אותם ברגע אחד. למה ברא אותם בשישה ימים? להבדיל בין ששת הימים ליום השביעי, שביום השביעי הוא שבת, לראות איזה קדושה יש ביום הזה. ויברך השם את יום השביעי ויקדש אותו. היום הזה הוא קדוש והוא מבורך, וכל הברכה של ששת הימים הבאים תלויה ביום השבת הזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני זן ומפרנס את כל העולם כולו. לא אתה, לא המעשים שלך, לא החוכמה שלך, לא ההשתדלות שלך, לא הביזנס שלך שאתה חושב, זה לא נותן לך פרנסה. טעות! אל בינתך אל תשען.
השם נותן לך כוח לעשות חיל. הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח לעשות חיל. אומר התרגום, יהב לך עצה למקנה נכסים. הקדוש ברוך הוא נותן לך עצה לקנות נכסים. אדם יושב בעסק, פתאום בא לו רעיון, יש לי רעיון, אני יודע, אני אעשה ככה וככה, ואני אפרסם ככה וככה וככה, וזה ודאי ייתן לי ככה וככה. עשה, מה היה? מה הוא אומר? ראית איזה חכם אני? ראית איזה עצה? מאיפה היא באה? יש לך מחסן של עצות? אתה קראת לאיזה עצה משם? ואם הייתה לך העצה הזאת מקודם, למה לא עשית אותה קודם? למה היא באה באותו רגע? מי שלח אותה? ופתאום יש לאדם עצה, אני אשקיע בבורסה כאן, וזאת העצה שהפילה אותו למטה. מי שולח את העצות? אתה חושב שאתה? אתה חכם? שאלו אחד מעשירי העולם, איך זכית לעושר כזה גדול? אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר, אגיד לכם את האמת, 95% מזל, 5% שכל. 95% מכל הביזנס שלי, מזל. רק 5% שכל. גמרו את הרעיון איתו, שאלו אותו, אדם עשיר כמוך, אפשר לשאול אותך איזה בקשה, איזה משאלה יש לך? אמר להם, אתם יודעים, אגיד לכם את האמת? יש לי משאלה אחת, שגם 5% שכל יהיו מזל. למה? לפעמים עם השכל הם מקלקלים. זאת אומרת, אם אדם חושב שהחוכמה שלו היא הגורמת, ראינו כמה חכמים נפלו ואיבדו את כל ממונם בין לילה. עבדו 20-30 שנה, עלו, ופעם אחת נפלו, ולא קמו יותר. אנחנו צריכים להיות תלויים בקדוש ברוך הוא כל הזמן. בורא עולם, אנחנו אומרים, פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. הקדוש ברוך הוא זן את העולם כולו. פעם אחת אמר לי מישהו, תשמע, אם אנחנו לא נעבוד, מה יהיה, מאיפה נאכל? מה יהיה? אמרתי לו, תשמע, בשביל שאתה תאכל, לא צריך יותר מסנדוויץ' ביום. אם תאכל סנדוויץ' ביום, אתה תחיה 120 שנה, לא 70, 120. לא יהיה לך שומנים, סכרת, סנדוויץ' אחד, אין בעיות, יהיה בריא 100%. בשואה אכלו פחות, והאריכו ימים. אתה, סנדוויץ' יספיק לך. ואם הבעיה שלך סנדוויץ', אני מתחייב לתת לך. אמרתי לו, בוא אני אשמיע לך דבר. ברכת פעם ברכת המזון, מה אמרת? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אזן את העולם כולו. אתה שומע מה אתה אומר? יש לקדוש ברוך הוא מיליונים מינים של בהמות. מיליונים מינים של חיות, שכל אחד מהמינים האלה יש ממנו מיליונים. יש לו מיליארדים עופות בשמיים, טריליונים טריליונים של דגים בים, יש לו ביליוני ביליונים רמסים, חרקים, 6 מיליארד בן אדם, והוא זן את כולם, נותן לכולם מזון בעיתו, כל אחד בשעה שלו, בזמן שלו, אם לא היו מתים. הספקה סבירה 24 hours a day. בזהיר לא, כי מגיע להם עונש. 24 שעות נותן הקדוש ברוך הוא לכולם לאכול. רק לך לא נשאר לו סנדוויץ'. אתה הולך כל כך לעבוד קשה בשביל הסנדוויץ'. סנדוויץ' אין בעיה, יהיה לך גם אם לא תעבוד. אבל אתה לא רוצה סנדוויץ', אתה רוצה רמת חיים, אתה רוצה מעמד, אתה רוצה לחיות כמו שאתה רוצה. או, זה צריך להרים טלפון למעלה, לשאול אם בראש השנה קבעו שאתה תהיה עשיר השנה, או שאולי אתה תרד בנכסים השנה. אז אני שואל אתכם שאלה, יהודים יקרים, בורא עולם,
נתן לנו את השבת, אני רוצה שתשמעו דבר אחד. וזה יש לי כאב גדול מאוד, אני שמעתי שפה בלגיה לצערי הרב יש יהודים שמחללים שבת בפרהסיה, שזה עוון גדול מאוד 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 רחמנא ליצלן. אדם שמחלל שבת שידע, הוא פשוט מאוד מעיד לפני כל העולם שהוא כופר באלוקי השמיים בארץ. כי בעשרת הדיברות כתוב פעמיים, שמור את יום השבת לקדשו, זכור את יום השבת לקדשו. למה? כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. אדם ששומר שבת, שואלים אותו, תגיד, למה אתה לא עובד בשבת? בשבת מרוויחים פי שלוש. למה אתה לא עובד בשבת? אני מאמין בקדוש ברוך הוא, שברא את העולם בשישה ימים, ובשביעי שבת, ואמר, ויברך השם את יום השביעי, ויקדש אותו. כל ששת הימים מתברכים מהברכה של הקדוש ברוך הוא משמירת שבת. אני מאמין בו, ובגלל שאני מאמין בו, אני שומר את השבת. בזה אני מעיד שיש בורא לעולם שברא אותו בשישה ימים ובשביעי שבת. לכן ביום שישי בבית הכנסת ובקידוש כולם אומרים יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. למה אומרים את זה? וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. למה אומרים את זה? ויברך השם את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. למה אומרים את זה? עדות. אנחנו מעידים, אנחנו עם סגולה בני ישראל, מעידים בכל העולם כולו, איפה שנמצא יהודי, שיש בורא לעולם שברא את העולם בשישה ימים ובשביעי שבת, בציווה בעשרת הדיברות שאנחנו נשמור את השבת. מי שלא עושה כך מראה שהוא כופר בתורה ובקדוש ברוך הוא. אז אם הוא חושב שהוא רואה ברכה במעשה ידיו, אם הוא חושב שהפי שלוש הוא מרוויח ממעשה ידיו ביום השבת, זה ההוכחה להצלחתו, זאת החוכמה והתמונה שלו, שידע, אני מרחם עליו. פשוט משלמים לו את שכרו בעולמו על מעט מצוות שעשה, וכל עומשו מחכה לו לעולם הבא. אין דבר כזה שאדם מתפרנס מחילול שבת. מחילול שבת לא מתפרנסים. זמנית יכול להיות שיהיה לך הצלחה. יצר הרע משלם מזומן, הוא אומר תעבוד בשבת קבל פי שלוש. אבל אותו יצר הרע, הוא גם המקטרק, הוא גם המלאך המוות, שהוא תובע אחר כך את הנשמה של האדם ואומר, תראה איך זה, נתת לו עושר, נתת לו כבוד, נתת לו אמצעים, לא הסתפק במה שנתת לו, ורצה להתחכם ולהשיג עוד. ככה הוא הולך ומקטרק. ואחר כך נופלת גזירה על האיש, או בממונו, או בגופו, או בילדה. עוד לא, אני חייב לו תשובה על הגלגול. כל ההקדמה הזאת שהקדמתי זה להסביר. מה יקרה אם אדם יצא מן העולם ולא זכה לעשות את מה שרצה הקדוש ברוך הוא? אחת מן הדרכים שהקדוש ברוך הוא ברוב טובו, כיוון שהוא מרחם על בריאותם, והוא לא רוצה בצרתם וברעתם, הוא רוצה בטובתם, הקדוש ברוך הוא לא ביטר על הנשמה הזאת, ונותן לה הזדמנות חוזרת, לתת לה אפשרות של ניסיון וממחן עוד פעם. קוראים לזה גלגול נשמה. אותה נשמה, נגיד היה יהודי שקראו לו משה, המשה הזה עשה 60% ממה שצריך, 40% הוא לא עשה. הוא נפטר מן העולם, החלק של ה-60% מן הנשמה מתחבר לשורש הנשמה בעולם העליון, החלק של ה-40% בנשמה בלתי מתוקן, נכנס לגוף חדש בעולם, נברא בתוך ילד חדש, משפחה אחרת, מקום אחר יכול להיות, וניתנת לו הזדמנות חוזרת לעבור שוב פעם את השלב ולתקן את עצמו. כמה פעמים ניתנת אפשרות כזאת?
שלוש פעמים. אחרי שלוש פעמים, אם בן אדם לא תיקן את הנשמה שלו לגמרי, היא חוזרת גם פעם רביעית, אבל כבר לא בתור אדם עם בחירה, אלא הנשמה נכנסת בתוך דומם, או בתוך צומח, או בתוך חי. והיא שוכנת בתוך זה למשך זמן שנקצב לה מן השמיים, עד שיגמר התיקון של הנשמה. ואז היא עולה למעלה, ובדרך הזאת יכול אדם להתגלגל אפילו מאות פעמים עד שיתקן את הנשמה. למה שלוש פעמים רק? כתוב על שלושה פשעי ישראל, ועל ארבעה לא אשיבנו. פעם רביעית ואילך כבר לא מחזיר את הנשמה. כי אם שלוש פעמים נתנו לו בחירה ותמיד הוא בחר ברע, אז ודאי חזקה עליו שיבחר ברע ולא יעזור. עכשיו מה קורה? יש אנשים שחסר להם רק תיקון קטן. שימו לב, חסר להם תיקון קטן. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מביא את אותה נשמה בתוך עובר. והעובר הזה יכול להיות שבתוך הבטן ימות. הוא לא חטא, הוא לא עשה שום דבר, הוא לא אשם בכלום. למה שימות? בשביל מה נתנו נשמה בעובר אם הנשמה לא יצאה לעולם? הקדוש ברוך הוא לא בורא שום דבר בעולם לתוהו. שום דבר הוא לא בורא סתם, בלי סיבה, בלי תועלת. חכם לא עושה דברים בלי תועלת. מי שעשה את הכוס הזה עשה אותו לתועלת, מי שעשה את זה עשה לתועלת, מי שעשה את זה עשה לתועלת. כל חכם עושה דברים לתועלת. להורות נשמה, להכניס אותה בתוך גופה, ולא להוציא אותה אפילו לעולם, אין בזה תועלת. אז איך הקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר? אלא ודאי שיש תועלת. נשמה של אדם שנכנסה בתוך עובר ולא יצא להעביר עולם, היא פשוט נשמה שמגולגלת, שהתיקון שלה היה צריך להיות המיטה שלה בתור עובר. לדוגמה, להרוג עובר בבטן של אמא שלו זה אסור על פי תורת ישראל וזה רצח. מה שקוראים הפלה. אישה לא מתאים לה עכשיו להיות בהיריון, אבל היא בהיריון, והיא מחליטה ללכת להפיל את הילד. היא קורא לזה להפיל, זה לא להפיל, זה לרצוח. אחרי 40 יום שהילד נמצא בבטן של אמא, אפשר לראות היום באולטרסאונד, הילד שלם, כמו שאתה שלם 100%, הוא שלם. הרופאים אומרים שזה ג'ילה, זה כלום, זה כלום. לא, זה לא כלום. זה יכול להיות בפנים יהודי גדול, חכם וחשוב, שיכול לעזור לכל האנושות. זה יכול להיות הבן שלך, הבן שלך, שיכבד אתכם, ייתן לכם נחת כל החיים. אבל כרגע הם יש להם בעיה, הם החליטו שהם לא רוצים אותו. אז הם רצחו אותו. הילד הזה יצא. עכשיו, מה קורה עם ההורים האלה? אם הם לא חזרו בתשובה על הדבר הזה, לחזור בתשובה פירושו של דבר, להתחרט על מה שעשו, לקבל עליהם לעתיד לא לעשות, ולהתוודות ולומר, אנה השם חטאתי, עוויתי, פשעתי, ועשיתי כך וכך, ויותר לא יחזור לזה לעולם, בכנות עם חרטה אמיתית. ואם הוא ממזר? רגע, גם ממזר אסור להפיל. אסור לרצוח, גם ממזר. עכשיו צריך לדעת, שדבר נוסף, שאלו את הרב חיים קניבסקי, אחד מגדולי הדור בבני ברק, באו אליו זוג, כשהם גרמו להפלה לרצח, שאלו אותו מה התיקון, מה הם צריכים לעשות. אז הוא אמר לזוג, שאותו יום שבוצעה ההפלה, אותו יום כל שנה יעשו תענית מבוקר ועד ערב, יצומו ויתחרטו על המעשה שעשו כל ימי חייהם. ואם הם לא זוכרים את היום של ההפלה, יבחרו להם יום אחד בשנה כנגד, ואז יצומו כל ימי חייהם לתיקון העוון הזה. אם לא, זה אני אומר לכם, אדם שלא תיקן עוון הפלה, הוא בעצמו יבוא בתור עובר יופל. וזה התיקון שלו. כשרואים עובר שנפל, זה עם סיבה של העבר שלו, הגלגול הקודם. למה ילדים בגיל שנתיים מתים?
למה בשואה מתו מיליון ילדים שהם פחות מגיל 13? הרי עד גיל 13 לא חייבים במצוות בכלל. לא חייב ילד יהודי במצוות, קטן, פטור מן המצוות עד גיל 13, עד שנהיה בר מצווה. אז על מה הוא מת או נרצח או עונה או נדרס? על מה? מה הוא עשה? באמת הוא לא עשה עכשיו כלום. ועל עכשיו הוא לא חייב כלום. אבל על העבר שלו, הנשמה הזאת מגולגלת, על העבר שלו הוא בא בגלגול לתקן בדרך הזאת. סליחה. זאת אומרת, הכל הולך עם חשבון. רק אני לא יודע את החשבון הפרטי של כל אדם באדם, לכן אני לא יכול לומר על איזה עבירה בדיוק הוא בא לענש בעונש זה. אבל יש ספר שער הגלגולים של הארי הקדוש, שבו מוארים כל ענייני הגלגולים וסיבותיהם, ועל איזה עוונות מתגלגלים כך, ומה משך הזמן שעושים את זה וכן על זה הדרך. הכל נעשה לטובת האדם, לתקן אותו. זאת אומרת, הגלגול נכון שהוא קשה, אבל זה המטרה, לתקן על ידי הדבר הזה. אחרת, הנשמה הזאת תצטרך להתייסר בגיהנום מאות ואלפי שנים. אז לכן הקדוש ברוך הוא נתן עצה, גלגול, והגלגול בא לתקן את הנשמה. עכשיו מובן כל הסיפור של איוב. איוב היה צדיק, כתוב שם בתורה, השם מעיד עליו שהוא היה ירא אלוקים ושר מרע, היה צדיק, צדיק, צדיק. אז למה הוא התייסר בייסורים קשים ונוראים? 10 ילדים שלו מתו ביום אחד, כל הפרנסה שלו היה עשיר אדיר, הכל נפל והתמוטט, כל הגוף שלו הוקע בשחין, הוא היה מגרד את הגוף שלו עם חרס בשביל לרגע. עונש היום ונורא. כל הספר שלו זה שאלות על מה בא לו, למה בא לו, מה הוא עשה, מה הוא אשם. והחברים שלו כולם מסבירים לו, מתווכחים איתו, מנסים לעזור לו להאמין. היה שם רק אחד שידע את הסיבה, קראו לו אליהו. תקראו את הרמב"ן על ספר איוב. אליהו אמר, כל מה שאתה מתייסר זה בגלל שאתה גלגול. הארי הקדוש גילה לנו מי היה בגלגול של איוב. אתם זוכרים, היה לנו אברהם אבינו עליו השלום. אברהם אבינו עליו השלום, אבא שלו קראו לו תרח. תרח היה עובד עבודה זרה. לא סתם עובד, מפיץ עבודה זרה. היה מוכר פסלים, בית חרושת לפסלים היה לו. משווק גדול הוא היה. תרח הוליד את אברהם. אברהם נקרא אברהם העברי, על שם סבא שלו שקראו לו עבר. סבא שלו עבר היה צדיק, היה הולך בדרך השם כמו אדם, שט, נוח, עד עבר. היו כמה צדיקים במשך הדורות בודדים שהלכו עם המסר האלוקי מבריאת העולם. תרח עבד עבודה זרה, אבל בסוף ימיו הוא זכה לחזור בתשובה. אבל התשובה שלו לא הייתה שלמה, ותרח היה מחטיא רבים גדול. ומי שמחטיא את הרבים זה עוון גדול ביותר, לכן היה צריך להתנקות יותר. הוא בא בגלגול כאיוב, וכאיוב הוא היה צדיק גמור, ואת כל האיסורים שהוא קיבל, זה היה על הגלגול הקודם שלו שהוא היה תרח, וככה הוא תיקן את עצמו. אפשר לשאול שאלה? כן, אבל תדעו לכם, הדברים הכי תמוהים שנראים בעינינו, הכי תמוהים שנראים בעינינו, על פי תורת הגלגול, הכל מתבהר ומסתדר. ואחרי שגלגלנו את הדברים, והוא התגלגל ועוד לא שאל את השאלה, ניתן לו את האפשרות. כבוד הרב, אתה דיברת על גלגול השני, זה לא עובד. עובד. אנשים פה צוחקים, אני חושב שזה לא מצחיק. אם באו פה לתיאטרון פה לצחוק, זה לא זה. אתה דיברת על גלגול נשמות, כן? אתה דיברת הרגע על הילדים שעד גיל מצוות ומתגלגלים וכל זה, אבל
מה אותם ההורים שמייבדים ילד, בוא נגיד בן 10, ואני יודע הרבה הורים ששמים יד בנפשם, הורגים את נפשם. זה לא מהשמיים, נכון? למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאנחנו נערוק את עצמנו. שאלה יפה, עכשיו, שאלה יש יפה. יש לי עוד שאלה, שזה רציתי לשאול לפני כן, אבל ברגע שדיברת על הילדים, זה גם בא לי. אומרים כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא, אבל גם אומרים שלא כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא. דיברת פה על דומם, צומח, שהקדוש ברוך הוא נותן צ'אנס. אבל אנחנו גם יודעים שלא לכולנו יש צ'אנס כזה. זה לא שבן אדם אומר, הנה אני יהודי, אני עובד שבת, אני רוצח או לא משנה מה, אבל מה, אני יש לי עד הדקה ה-90 להגיד שמה ישראל, ואני חזרתי בתשובה. אבל זה לא זה גם. יש פה שתי דברים האלה שזה מאוד מעניין, אני חושב. בסדר, תודה רבה לך על השאלות. הוא שואל שאלה יפה, הוא אומר, טוב, ילד עד גיל 13 מת בגלל הגלגול הקודם שלו, אבל ההורים שלו שאיבדו את הילד בגיל 10, מה הם אשמים? האם זה מן השמיים? יהודים יקרים, אתם צריכים להבין דבר אחד. אין איסורים בלא חטא ואין מיטה בלא עוון. אין דבר כזה שיבואו ייסורים על האדם בלי שקדם לזה חטא שהוא עשה. ואין דבר כזה בעולם שתהיה מיטה בעולם בלי שקדם לזה עוון, שזה יותר חמור. יש ייסורים של אהבה. עכשיו, גם ייסורים של אהבה יש להם חשבון כזה. ואני אסביר. אתם צריכים להבין דבר אחד, יהודים יקרים. הקדוש ברוך הוא כתוב עליו, הצור תמים בעולו ככל דרכיו משפט, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. תשמעו טוב עכשיו. מה זה שהתורה משבחת הקדוש ברוך הוא שהוא לא עושה עוול? גם שופט בבית משפט לא עושה עוול. כתוב שאם אדם רצח ומגיע לו 25 שנה בפנים, הגיע לבית משפט, דן אותו השופט ואמר לו, תשמע אדוני, אתה לפי המעשים שלך, אתה צריך לקבל 25 שנה בפנים. זה כתוב בחוק, השופט ביצע את החוק. האם הוא עשה עוול או לא עשה עוול? מה אתם אומרים? השופט שקבע 25 שנה כפי שכתוב בחוק, עשה עוול או לא עשה עוול? עשה עוול. לא עשה עוול. אז אני אסביר לכם, השופט עשה עוול. למה? כלפי הנאשם הוא לא עשה עוול, כלפי המשפחה הוא עשה עוול. הוא רצח, נכון, מגיע לו 25 שנה, אבל מה השמה אשתו שהוא רצח, שהיא צריכה להיות אלמנה 25 שנה? מה השמים הילדים שלו שהם צריכים להיות 25 שנה יתומים? מה הם השני? שופט בשר ודם לא יכול לעשות צדק עם כל הצדדים הנוגעים בדבר לעולם. אבל על הקדוש ברוך הוא נאמר, הצור תמים בעולו, הוא עושה הכל בשלמות, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אתן לכם דוגמה. הקדוש ברוך הוא לדוגמה, אחד התחייב מיטה, עשה עוון שמגיע עליו מיטה. אתם חושבים שהקדוש ברוך הוא בא ישר והורג אותו? לא. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מסתכל בכל הסובבים אותו שמכירים אותו. ההורים שלו, האחים שלו, האחיות שלו, הדודים, הדודות, הקרובים, המכרים, השכנים, החברים. מסתכל בכל הסביבה. ברגע שהוא ימות, לכל אחד מהם תהיה רמה שונה של צער. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לשום אדם מסביבו להצטער מה שלא מגיע לו. הוא יעקב את המיטה של הרשע עד שכל הסובבים מסביבו יהיו ראויים לצער הזה. רק אז הקדוש ברוך הוא יפקוד עליו את המיטה. זה אין עוול. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מוכן להאריך את אפו עם הרשע עד שכל הסובבים יהיו חייבים. לכן אומרת הגמרא, משפחה שמת למת תדאג
כל המשפחה. למה שהיא תדאג? אם היה בהם אחד שלא ראוי לרמת הצער שנגרם לו מהמיטה, הוא היה מעכב את המיטה שלו. אבל כולם ראויים, לכן הוא מת. הוא מת בגללו, אבל הם סובלים בגללם. זאת אומרת, הורים שאיבדו ילד בגיל 10, או בגיל 2, לא משנה, או בדרך כלשהי, נכון שהוא מת בגלל הגלגול הקודם שלו, אבל הקדוש ברוך הוא מביא ילד מגולגל כזה להורים כאלה, שעל פי מעשיהם הם חייבים ברמת הצער שיגרם להם בגלל מעשיהם. אבל לכולם יש תשובה בעולם. ואז זה נקרא אין עמל. עכשיו עוד דבר, הוא שאל עוד שאלה. אבל כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. ואחר כך באותה משנה, בפרק חלק, פרק 11 בסנהדרין, כתוב, ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. האפיקורוס, מי שכופר בתורה, האומר, אין תורה מן השמיים. איזה חכמים כתבו, זה כל אחד כתב, יש פרשנים, הם כתבו. אחד כזה הוא נקרא כופר בתורה, הוא אומר שאין תורה מן השמיים. הכופר בתחיית המתים מן התורה, הוא אומר לא, אין דבר כזה, בתורה לא כתוב תחיית המתים, אין תחיית המתים מן התורה. רבי עקיבא אומר, אף הקורא בספרים חיצוניים, קורא תרבויות זרות ואחרות, כל אלה אומר, אומרת המשנה, אין להם חלק לעולם הבא. זאת אומרת, אם הם מתו ולא חזרו בתשובה, אין להם חלק לעולם הבא. כל זה מדובר לפני הגלגולים. זאת אומרת, אבל הקדוש ברוך הוא מגלגל אותם בגלגולים, שנאמר שלא ידח ממנו נידח, ואז הם מתקנים. יש בודדים בעולם שהם רשעים גמורים, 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 שאלה, אומר הרמב״ם, שהם נחרטים ועובדים ונידונים לעולם ולעולמי עולמים, ועליהם נאמר שגיהנום תכבה והאש שלהם לא תיכבה. אבל זה בודדים, בודדים, בודדים. אבל צריך לדעת, יהודים יקרים, כל אדם יש לו את האפשרות לשוב לאביו שבשמיים. ואני רוצה לשאול אתכם שאלה אחת, יהודים יקרים. אם באתי לבלגיה רק בשביל הדבר הזה, היה שווה. תקשיבו טוב למה שאני אומר. הדבר היחידי והעיקרי, יש שלושה סיבות למעשה שגורמות שאדם לחזור בתשובה. אחד, חוסר ידיעה, שהוא חושב שדברים זה ככה, פחות או יותר, יש לו תירוצים על כל דבר, חכמים כתבו, זה מוגזם, זה הוסיפו, זה רצו לעשות יותר טוב, זה ככה, יש לו כל מיני חוסר ידיעה, יש לו חוסר ידיעה, לכן הוא חי את החיים שלו ככה, הוא לא למד, לא נכנס לעובי הקורה, זה הבעיה שלו. יש דבר שני, זה תאוות, אדם בעל תאוות, הוא יודע, הוא מכיר, הוא יודע שיש מורה לעולם, הוא מבין שיש תורה, יש שכר ועונש, הוא משכיל, מבין את הכל, אבל הוא אומר, אני לא יכול, אני בעל תאווה, אני לא יכול, אני נלחם, לא יכול, קח מני את העזרה, תראה איזה צדיק אני. ויש דבר שלישי, הוא הדבר הכי דומיננטי, זה הלחץ החברתי, החברה שמשפיעה עלינו לא לחזור בתשובה. זאת הבעיה הכי חמורה, הכי חמורה. ואני אתן לכם דוגמה, תראו כמה דברים פשוטים. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותנו, יהודים יקרים. אין לכם מושג כמה אוהב אותנו. אין לכם מושג. אתם יודעים כמה זה מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא? אין לנו מושג. פעם שאלתי אחד בהרצאה, תגיד לי יהודי יקר, אם אתה הולך בדרך, פתאום עובר בן אדם בבריסל, ועוצר אותך מה... סליחה רגע, אתה מסתכל על כן, פתאום הוא נותן לך סתירה, אתה אומר לו, מה קרה? מה קרה? אז הוא אומר, אוי סליחה, טעיתי, זה לא אתה, חשבתי שזה לא אתה, סליחה. אתה תסלח לו? אתה
אתה תסלח לו? לא. מה, זה טעות. הבעיה שיש טעות לעולם חוזרת. טוב, אתה כבר בא ללכת, אז אומר לך, רגע, רגע, אתון סיום, רק רגע, עוד שנייה, ופעם, שתי אלה. אתה אומר, מה קרה עכשיו? הוא אומר, בוא, התפלק לי. זה כבר מרגילות. אתה תסלח לו? לא תסלח לו, אה? פעם שלישית אתה לא נותן לו צ'אנס יותר, נכון? אם בן אדם מקבל מכה אחרי מכה מאדם, הוא לא יסלח. ואם זה בן אדם שאתה עשית לו טובות, עשית לו טובות, והוא החזיר לך בעיתות. לא רק שאתה תחזיר לו, אתה תנקום בו, אתה תרדוף אחריו עד סוף העולם. אתה תדבר עליו בכל מקום, זה אסור. זה אסור, אסור לנקום, אסור לנטור, אסור. אבל בטבע שלך מה אתה רוצה לעשות? תארו לכם בורא עולם, אתה מחלל לו שבת בפנים, ועוד שבת, ועוד שבת, ועוד שבת. הוא היה צריך לסגור לך את העסק. לפי ההתנהגות שלך, אם הוא היה עושה לך את זה, היית סוגר לו את החיים, לא את העסק. ובורא עולם מקבל ביזיונות מאיתנו, נותן לנו נשמה, נותן לנו אוויר, נותן לנו כוח, נותן לנו אוכל, נותן לנו ילדים, נותן לנו הכל, ועם כל זה אנחנו משתמשים למרוד בו ולכפור בו ולעשות מה שמתאים לי ולא מה שהוא רוצה. אתם יודעים כמה זה ערך הפיים? ואחרי כל זה שעשית לו אפילו 70 שנה, אומר הקדוש ברוך הוא, בני, תחזור בתשובה. אני אתן לך עולם הבא גדול ביותר. תשמע לי בני, אני לא רוצה שאתה תסבול. אני יודע מה אני בראתי בעולם הבא. אני יודע מה זה גיהנום, לא כדאי לך. אני יודע מה זה גן עדן, הכנתי לך אותו. תשמע לי, אל תתחשב בחברה. תתאפק עם הטעמות קצת, עוד טיפה אתה כבר יוצא, חכה, תחזיק פעמיים. וחביבי, אני אתן לך שכר לנצח נצחים. למה הדבר דומה? אחד מגיע על בית משפט. בבית משפט אומר לו השופט, אתה נידון על רצח 25 שנה. באותו רגע שנשמע גזר הדין, האדם הזה הופך להיות אומלל. אתם יודעים מה זה להיכנס 25 שנה לבית סוהר? בתוך מקום קטן, עם תחב, עם ריח של ליזול, מסריח, עם כמה אנשים, 25 שנה. לא אישה, לא ילדים, לא פרנסה, לא כבוד, לא ניסוע, לא לטייל, מקסימום חצר קטנה, ללכת קצת ולחזור. 25 שנה של חושך. 25 שנה של חושך. יהודים יקרים, פתאום השופט אומר לאותו אדם, תראה, אני מסתכל עליך ואני רוצה להגיד לך דבר אחד. יש לי עצה בשבילך. אם אתה תהיה מוכן לקום פה, בתוך בית המשפט, ותבכה רבע שעה לפני כולם, ותגיד, אנא השופט, חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני מבטיח שיותר אני לא ארצח, אני מתחרט על מה שעשיתי, ואני לא אעשה יותר לעולם. אני מוכן להוציא אותך מכאן זכאי בדין, ואני גם אתן לך תעודה של אזרח הגון. אם תקום, תבכה רבע שעה ותתוודה. מה אתם אומרים? הוא יבכה רבע שעה או לא יבכה? יבכה שעה, אה? הבן אדם התחיל לבכות. קם. השופט נגיד לו, אני אעשה את זה. התחיל לבכות. אבל הוא התחיל לבכות וכל החברים שלו בבית המשפט התחילו לצחוק עליו. אמרו, מה, אתה לא מתבייש? אתה עושה לנו בושות? תהיה גבר! תאכל אותה! אל תעשה לנו בושות! מה זה? מה, אתה שפן? הוא שומע את החבר'ה שלו וכולם מסתכלים עליו ומצפים ממנו לגבורה עילאית. פתאום הוא מפסיק. הוא אומר לו, השופט, למה אתה מפסיק? יש עוד 8 דקות. הוא אומר לו, אני לא בוכה יותר. הוא אומר לו, תשמע, תבכה, כדאי לך, אתה עוד מעט עובר חצי הדרך, תבכה, עוד 8 דקות, נגמר. לא בוכה. לא בוכה.
אבל השופט לא בוחר? לא? 25 שנה תבקיע עכשיו. חתם לו על הגזר דין ושלח אותו 25 שנה. הוא בוכה מהחברים שלו צוחקים עליו. אני שואל אתכם שאלה. אחד שנתנו לו את ההזדמנות הזאת לבכות רבע שעה ולחפר על כל העוון הנורא שעשה. ולא בכה. חכם או טיפש? טיפש. תחשבו על עצמכם. אנחנו לפי המצב שלנו לא 25 שנה בגנו. וואי וואי וואי, מה מחכה לנו? כמה עבירות אנחנו עושים, כמה לשון הרע, כמה רכילות, כמה נקימה, כמה גאווה, כמה דברים. אני לא מדבר על מי שמחלל שבת, מי שלא מתפלל, מי שעושה עבירות פרסיה. אני אומר אפילו אלה שבסדר, כמה מחכה לנו? אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אם תקום ותבכה רבע שעה ותגיד אנא השם חטאתי, עוויתי, פשעתי, אני חוזר בתשובה, אני לא הבנתי עד היום איך הדברים נראים וכמה אתה מחפש את טובתי, היום הבנתי, אני רוצה להיות הבן שלך, אני רוצה להיות קרוב אליך, אני מבין שהעולם עובר וחולף, יום אחד יגיע יום הדין, אני לא רוצה להיות אייזנברג להשאיר לאחרים, אני רוצה לקחת איתי הכל, אני רוצה להכין, אני רוצה לשבת לידך בגן עדן. אבא, תקבל אותי בחזרה, תבכה רבע שעה, תתחרט על העבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מכפר לך על כל העוונות. מהרגע הזה אתה נקרא צדיק גמור. אם תמות עוד 5 דקות לגן עדן. אדם שנותנים לו את ההזדמנות הזאת בחיים, והוא לא יודע אם יש לו עוד 5 דקות, עוד 10 דקות. אדם כזה שמנצל את זה, הוא החכם הכי גדול שיש. אדם שלא מנצל את זה, או אפילו דוחה את זה, הוא טיפש שאין כדוגמתו. הוא פשוט מהמר על החיים שלו. אתם יודעים מה זה להמר על החיים? רק טיפש שלא מבין את ערך החיים יכול לעשות דבר כזה. אני רוצה רק להגיד לכם דבר אחד. היה לי פעם ויכוח עם חילוני שהוא היה אפיקורוס גמור. ובסופו של דבר היהודי הזה חזר בתשובה. אני אמרתי לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. יש עולם הבא, אין עולם הבא. בוא אני אסביר לך דבר אחד פשוט. אמרתי לו, יש שתי אפשרויות רק. אם אתה אדם חכם, אתה תבחר באפשרות אחת. אמרתי לו, תדע לך. או שיש עולם הבא, או שאין עולם הבא, אין משהו באמצע. אמרתי לו, אני המאמין אומר שיש עולם הבא, יש שכר ועונש ויש לי גם הוכחות. אתה לא מאמין, אומר אין כלום. מה אתה אומר בעצם? אתה אומר, אדם מת, הוא הופך להיות חול, הוא לא מרגיש, הוא לא יודע. הוא הולך לאבדון. אני אומר, אדם נפטר מן העולם, הולך או לגן עדן או לגיהנום. שנינו טוענים שאנחנו צודקים. אי אפשר ששנינו נהיה צודקים, רק אחד יכול להיות צודק. או אני או אתה. האמת היא 100%. אנחנו לא יודעים כרגע מהי האמת. אז אני שואל אותך שאלה. אני טוען 100% ואתה טוען 100%. איננו יודעים כרגע את האמת עד הרגע האחרון שתתברר. אבל כרגע מה הסיכוי של כל אחד ואחד? 50%. זאת אומרת, הסיכוי כרגע 50%. אמרתי לו, תשמע, אם אתה צודק ב-50% שלך, אם אתה צודק ב-50% שלך, ברגע
שאתה תמות, אתה הופך להיות חול, לא מרגיש, לא יודע, הולך לאבדון. אם אתה צודק ב-50% שלך, ככה זה יקרה. אם אתה צודק ב-50% שלך, כשאני אמות, מה יקרה לי? בדיוק מה שקרה לך, כי אתה צודק לגבי כולם, אז גם אני אהיה חול, לא ארגיש, לא יודע, הולך לאבדון. בדקנו את ה-50% סיכוי שלך, אבל יש גם 50% סיכוי שלי. 50% סיכוי שלי, מה אומרים? אם אני נפטר מן העולם, לאן אני הולך? לגן עדן. עבדתי על זה כל החיים. אם אני צודק ב-50% שלי, כשאתה נפטר מן העולם, לאן אתה הולך? לגיהנום. אתה לא הכנת שום דבר צדה לדרך. עכשיו נעשה מאזן סופי. אם אתה צודק ב-50% שלך, אתה הולך לאבדון. ואם אתה לא צודק ב-50% שלך, אתה הולך לגיהנום. בכל מקרה הלך עליך. אבל אני לפחות יש לי 50% סיכוי בגן עדן. כשאדם יש לו 50% סיכוי בגן עדן, או 0 סיכוי, או 100% סיכוי להיות בגיהנום, מה אתה צריך לבחור? אתם שומעים מה שאני אומר? זאת אומרת, שאלתי אותו, תגיד, אם אתה תהיה בבית חולים, בבית חולים יגידו שנשארו לך רק שבועיים לחיות. שבועיים לחיות. הפרופסור הגדול יגיד, עוד שבועיים נשאר לך לחיות. ואני אבוא לבית חולים ואני אשאל אותך למה אתה בוכה, ואתה אומר, תשמע, הודיעו לי שעוד שבועיים אני מת, איך אני לא אחיה? אז אני אומר לך, תגיד, מי אמר לך? הוא אומר, הפרופסור. אז אני שואל שאלה כזאת, תגיד לי, הפרופסור אמר 100%? כן, 100%. אני אומר לו, תשמע, אני לא פרופסור, אבל אני אומר לך, אם תחזור בתשובה עכשיו, יש לך 10% סיכוי שתחיה. מה אתם אומרים? הוא ייקח את 10% סיכוי או לא ייקח? ייקח. אז אני שואל אתכם שאלה, אם ב-10% סיכוי, בשביל לחיות עוד כמה שנים, אתה מוכן לחזור בתשובה, בשביל 50% סיכוי להיות בגן עדן לנצח נצחים, אתם לא חוזרים בתשובה? חכם ודאי שהולך על זה, טיפש מפסיד את זה. עוד דבר, רק רגע, שאלתי אחד, תגיד לי, אם מודיעים שבאזור שלך יש 10% סיכוי שהמים הורעלו, תיתן לילדים שלך לשתות? אמר לי לא. שאלתי אותו, למה לא תיתן לילדים לשתות? 90% סיכוי שהמים לא מורעלים. אמר לי, אני לא לוקח צ'אנס. 10% סיכוי שהמים מורעלים, אני לא לוקח צ'אנס. אמרתי לו, אם 10% סיכוי אתה לא לוקח סיכון, איך אתה לוקח 100% סיכון ואתה חי בתור חילוני כשיש לך 50% סיכוי שתהיה בגן עדן? למה אתה בוחר באפס סיכויים וב-100% סיכונים כשיש סיכויים? הרי אתה בעצמך אומר שאם יש סיכון קטן שתמות, אתה לא רוצה לקחת אותו. אז איך אתה לוקח סיכון של 100% למות לנצח נצחים? סימן יהודים יקרים, שהיצר הרע מסמל לנו את העיניים. התאוות מבלבלות אותנו. החברה מפריעה לנו. בחוסר הידיעה חוגג עלינו. מיקרופון. כשבן אדם עולה לשמיים ונפטר מהעולם, בתוך 100% מצוות, בוא נגיד, הוא עשה 60% מצוות. בשביל ה-40% שהוא לא עשה טוב, הוא חוזר, הנשמה שלו חוזרת בשביל לתקן את עצמו. איך אדם יכול לדעת, או איזה סימן, אפשר, לא יודע, איך הוא יודע מה הוא צריך לתקן? שאלה יפה מאוד. הוא אומר, אדם שעלה לעולם האמת, ונגיד 60% הוא היה בסדר, 40% לא בסדר, אז הוא חוזר בשביל לתקן את ה-40%. איך הוא יודע מה עליו לתקן? ובכן, תדע לך, קודם כל, אם אתה עושה כל מה שצריך עכשיו בגלגול הזה,
אז אין שום בעיה, ודאי שאתה פוגע גם ב-40 אחוז. שלא בגלל שאני לא עושה. אבל תדע לך שהקדוש ברוך הוא שהוא רב חסד, הוא פשוט מתה את האדם כל פעם לדברים שהוא צריך לתקן. איך אדם יודע מה הוא צריך לתקן? יש סוג דברים שהם בעייתיים אצל כל אדם ספציפי. נגיד, יש אדם שלהתגבר על שמירת העיניים אצלו זה קשה מאוד. וזה הוא נכשל כל הזמן. זה, כל הזמן יש לו ניסיונות כאלה, וזה קופץ לו לעיניים, קופץ לו. זה סימן שהוא צריך לתקן את הדבר הזה יותר מדברים אחרים. יש אחד שיש לו הזדמנויות לגנוב. והוא אוהב ככה, הוא לא קורא לזה לגנוב, הוא לסחוב, זה לא. ויש לו כל פעם את הבעיה הזאת, לעגל. נגיד אתה עובד עם אנשים, יוצא לך חשבון, אתה מעגל. אסור לעגל, זה גזל. חייבים לעשות חשבון בדיוק. אתה יכול לעגל על חשבונך, לא על חשבונו. אבל יש לו תמיד בעיות בגזל. אז האדם הזה צריך לדעת ששם הניסיון שלו יותר גדול. יש אחד, אין לו תאווה בכלל לדבר הזה. הוא לא יכול, הוא פרס, ישר. הוא לא יכול. סימן שאצלו אין צורך בתיקון בנושא הזה, כי הוא מתוקן בזה. במה שאתה נכשל הכי הרבה, והכי קשה לך לעבוד עליו, שם העיקר העבודה שלך בתיקון. הבנת? ברוך השם. עוד הרב. כן, רגע, הוא רצה כבר מספר פעמים. תכף אני אתן לך. רגע, הוא אמור שאלה. ערב טוב. מאוד. רציתי להגיד דבר אחד. אנחנו הרי הבנים של אלוהים. אלוהים ברא אותנו, שלח אותנו לעולם הזה כדי להתנסות בו ולהכין את עצמנו לעולם הבא. עכשיו, העולם הבא, אתה יודע שמורכב מכמה חלקים. גן עדן, גיהנום. עכשיו, בוא נשאל שאלה פשוטה. איזה מין אבא ייתן עונש כזה לבן שלו? הרי הגיהנום מדברים עליו. איש, מי יודע מה, אף אחד לא יודע בדיוק מה הולך שם. איזה אבא ירצה לתת לבן שלו להגיע לדבר כזה? אם היה אפשר, כל אבא היה מנסה להטות את הבן שלו מלעשות מעשים רעים, כדי שישתדל להגיע לגן עדן, שיקבל את הדבר הטוב, שבסופו של דבר, שלא יגיע לגיהנום. אז זה דבר ראשון. דבר שני, קראתי בספר שנקרא נשמת ישראל. סיפור הרב גדול, אני כרגע לא זוכר את שמו ואת כמה סליחה. רב מאוד גדול, מאוד צדיק, שנפטר מעולם, הגיע ישר בבית דין של מעלה, ושם שאלו אותו, עשית, למדת שס וזה וזה ושניות והכל, כן, למדתי הכל. עשית את זה ואת זה ואת זה, כן, עשיתי את זה ואת זה. אומרים לו, רגע, וכשהתפללת, התפללת בכוונה? אז הוא אומר, בטח התפללתי בכוונה, וביום זה וזה התפללת בכוונה שלמה? אז הוא שתק. כששתק יצא מקטרק ואמר, לא, באותו יום הוא לא התפלל מתוך כוונה. החליט בית דין של מעלה לתת לו אפשרות לחזור לעולם הזה או ללכת לגיהנום. הוא בחר ללכת לגיהנום. אז אני שואל, אם הרב הזה, כל החיים שלו נולד לתוך המסגרת הזו הדתית, אז עבד ועשה כמו שצריך. איזשהו שלב, לא התקבל מתוך כוונה, לא לכולם היה יום טוב באותו יום. אז הוא נשלח לגיהנום, או שהייתה לו אפשרות לחזור לפה לעשות תיקון. אז מי אנחנו? איפה אנחנו נמצאים על זה? שאלות, שאלות נפלאות. רק שכחתי את הראשונה. השאלה הראשונה, אנחנו הבנים של אלוהים, הוא הביא אותנו לעולם הזה, ולדן גיהנום. ובכן, איזה אבא רוצה להכין לבן שלו גיהנום? שאלה טובה מאוד. אתה אבא? עוד לא. יש פה הרבה אבות. איזה אבא רוצה לתת לבן שלו סתירה? אף אחד. אבל אין אבא שלא נתן לבן שלו סתירה. איזה אבא רוצה לזרוק את הבן שלו מהבית? שום אבא לא הביא ילד בשביל לזרוק אותו מהבית, אנחנו לא חתולים. אבל יש הורים שנאלצו לזרוק את הבן שלהם מהבית לטובת שאר הילדים. וכן על זה הדרך. זאת אומרת, אם אנחנו מבינים של מעשה העונש מטרתו לקרב, לחנך,
זה שיטה פשוט מאוד מקרבת. שים לב, לא דוחה, מקרבת. גם מה שעושים בתי סוהר, המטרה שלהם לחנך, לא להעניש. להרגיל את הבן אדם שהפשע לא משתלם. אם אתה עושה כך, ישללו ממך את החירות, ותיכנס לבית הסוהר. אז אדם ששוקל בין טוב לרע, רוב הציבור אתה רואה שוקל לא להיות עבריין, וזה עוזר. אבל אם לא היה בית הסוהר, איש הישר בעיניו היה עושה, והחזק היה מתגבר על החלש, והיינו כמו חיות. ככל שהעונש יותר חמור, הוא גורם להרחקה מן הרע וקרבה אל הטוב. אבל יש כאלה טיפשים, כמו שסברנו קודם, שלא מסתכלים קדימה, מסתכלים רק על הרגע. ולא רואים את העונש. גם גנב בשעת הגנבה, הוא אומר 5 דקות פחד, ואחרי זה אני מסודר. הוא חושב עכשיו על 5 דקות שאיתם הוא קונה את כל החיים מאושר. והוא לא רוצה לצייר אפילו לרגע שיש גהנום על זה אם נתפסים. פה זה הפספוס. עכשיו, אצל הקדוש ברוך הוא, העונש הוא לא מטרתו לעניש. אתה עשית ככה? דווקא תקבל עונש? לא. אתה עשית לי טובה, שאלת את השאלה, כי אני אוכל להסביר עכשיו דבר חשוב ביותר. אדם עובר עבירה זה לא מינוס. אדם עושה מצווה פלוס. בסוף עושים כמה פלוסים, כמה מינוס, כיזוז, ורואים טוטל. לא. עבירה שאדם עושה זה קטן בנשמה. קטן. את הקטם הזה אי אפשר להסיר מהנשמה רק על ידי תשובה אמיתית שזה חרטה שהיא מוחקת את זה, או על ידי ייסורים שבאים בהם משפשפים את הנשמה. אתה יודע שייסורים פוגעים בנשמה, אדם יהיה מדוכדך, בדיכאון, קשה עליו החיים כשהוא מתייסר. מי סובל את הייסורים? הנשמה שהיא מרגישה. כשאדם עובר עבירה, זה מתוך התנשאות, מתוך גאווה. רק בעל גאווה יכול למרוד במלך העולם, שעומד מעליו, והוא כזה זעתות קטן, והוא עומד מולו ועושה עבירה. צריך להיות בעל גאווה גדול בשביל לעבור עבירה. מה התיקון של בעל גאווה? צריך להשפיל אותו ולהנמיך אותו, להחזיר אותו לממדים האמיתיים, לפרופורציה הנכונה. כשבאים איסורים על הבן אדם, הוא רואה כמה הוא אפס. הוא רואה את המידה הטבעית שלו. תלוי כמה הוא תגאה, ככה צריך להנמיך אותו. משפיל גאים עדי הארץ. אם אתה עובד לבד להיות שפל, מגביה שפנים עד מרום. עכשיו, אדם שלא תיקן את עצמו בעולם הזה, והוא היה רשע, והיה צריך לשלם לו על השכר של המצוות שלו בעולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח אף אחד, נשאר לו העונש, נשאר לו הניקיון בנשמה. אז כשהוא יוצא מן העולם הזה, הוא הולך לגיהנום, ושם שורפים את העבירות שבנשמה שלו. נכון שזה כואב, אבל אין ברירה. אי אפשר להוציא את רושם העבירות מהנשמה הטמאה הזאת בלי הייסורים האלה. זאת אומרת, גיהנום זה מכבסה, ומחפשים כל אחד לפי רמת הכתמים שלו. יש לך מכונת כניסה, יש בגדים שמכניסים 45 מעלות, יש בגדים 90 מעלות, יש כאלה צריך לשים סבון כזה, יש כאלה לפני שמכניסים צריך לשים אקונומיקה, יש כאלה עמי אש, יש דברים שצריך ניקוי יבש, כל מיני סוגי ניקוי יש, לפי הכתמים בבגד. נשמה מטונפת צריכה ניקוי לפי זה. לכן הרמה של העונש משתנה לפי העבירות. אבל המטרה, תיקון. יש 7 מדורים לגיהנום. הכי קל זה הנקרא גיהנום. זה הכי קל. זה שמדברים עליו כל הזמן, זה הכי קל.
מתחתיו יש עוד שישה מדורים שהגרוע שבהם קוראים לו שאול, שאול תחתית, שמה עמוק עמוק עמוק, חם חם חם. אבל צריך לדעת, אדם יכול לתקן את עצמו פה בלי איסורים על ידי תשובה בחיוך. יכול לבוא לקדוש ברוך הוא, כדור בראש העולם, טעיתי, חטאתי, עמיתי, פשט, די, אני מבין, תודה לך שלא ענשת אותי עד עכשיו, תודה לך ששמעתי את הדברים, תודה לך שאתה נותן לי את ההזדמנות לחזור, אני חוזר לי תשובה. מרגע הזה, אתה לא צריך את הגן. אתה לבד תיקנת את עצמך. הקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה, כמו בטייפ, מקליטים, מקליטים, הטייפ סובל הכל. שומעים על הקלטת, את כל הצלילים, הכל, הכל נרשם. כל מה שאתה עושה כל החיים שלך, נרשם בסרט של החיים שלך. אבל כמו בטייפ, יש אפשרות למחוק את כל הסרט. כן? אתה לוחץ, הקלטה, מעביר פס, מנקה את הכל. זהו, אין עבר, אין. תשובה, לוחץ, כל הסרט של החיים המלוכלך, נקי. אתה יודע איזה פטנט זה, איזה טובה זאת? יש אנשים שהגיעו לעולם האמת, ישמיעו להם את הקסטות של החיים שלהם. הגיעו לעולם האמת, מה השם שלך? גרשון. אתה שומר תורה מצוות? משתדל. אז אני אגיד לך איך ישמיעו לך את הקלטת. אתה תגיע לעולם האמת, יגידו גרשון הגיע, נא לשים את הקלטת, גיל 13 ויום אחד. שומעים בקלטת, מודה אני לפניך מלך חי וקיים שחזרת בנשמתי בחמלה רבה אמונתך. ואחר כך את הברכות, את התפילה והתפילים והציצית. אחרי שנגמר כל זה שומעים תעביר קצת. תהפוך קצת. פתאום שומעים? מנחה. אשרי יושבי ביתך עוד יעלו חסל. אחרי זה ערבית, אחרי זה... טוב, שים קלטת יום שני. מודה אני לפניך. נגמר. טוב, שים גיל 16, מההתחלה של הקסטה, איפה מודה אני? אין. תהפוך צד. שים גיל 25. באמצע שומעים איזה משהו קטן. אחר כך עוד משהו קטן. אז אומרים, זה בחור משתדל. כן, גיל 30, גיל 40, גיל 50, גיל 60, גיל 70, עם גרשון נשאר הקלטות עד הסוף ככה. אתה יודע מה עושים לו? כן, זה לא גרשון רק. ובכן, יהודים יקרים, תדעו לכם דבר אחד. אז גיהנום שתבין, זה לטובת האדם, בשביל להרחיקו. ואני אסביר לך איך הכוונה של הקדוש ברוך הוא. לעולם הזה יש שני פתחים. יש פתח אחד שמוביל גן עדן, ויש פתח שני מוביל גיהנום. הקדוש ברוך הוא עשה את הגיהנום כל כך קשה, שלא יהיה בר דעת שירצה להיכנס לשם. אם תהיה לך אפשרות לצאת בשני הפתחים, באיזה תמחר? בשל גן עדן. ואתה רואה, יש אנשים שבוחרים גם בשל הגיהנום. וכתוב, רשעים אפילו על פתחה של גיהנום לא חוזרים בתשובה. יש רשעים שאפילו על הפתח של הגיהנום לא חוזרים בתשובה. למה? מרוב עבירות, המציאות שלהם, הם הפכו את עצמם להיות רעים. הם סיגלו לעצמם להיות רעים. הם עבדו על עצמם להיות רעים. ואיך זה יכול להיות כזה דבר? פשוט מאוד. הגאווה של האדם.
כמה שאדם מתגאה יותר, הוא יכול למרוד במלכו של עולם ולצאת חוצץ נגדו. אתם שמעתם? היה אחד שחריב את בית המקדש, קראו לו טיטוס הרשע. טיטוס הרשע. טיטוס הרשע החריב את בית המקדש. אתם יודעים מה זה? בית המקדש כתוב, הזר הקרב יומת. מי שנכנס לבית המקדש? מי שנכנס לשם מת על המקום. הרשע הזה נכנס לבית המקדש, החריב אותו, לא מת. ולא רק זה, אלא הרג מאות אלפים של יהודים, טבח אותם, עשה מעשים שלא יעשו. פעם אחת הוא נסע באונייה, והיה נחשול של מים, סערה גדולה, והספינה חשבה להתטרף בים. אז הוא אמר, בטח זה האלוקים של היהודים, הוא חזק במים, כן, שמענו עליו, הוא הביא את דמי המבול, הוא חזק במים, בים, אבל נראה אותו על היבשה, נראה אותו על היבשה. אמר הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע, אתה רוצה ללחם איתי ביבשה? אין בעיה, אני אביא אותך ליבשה. הגיע טיטוס הרשע ליבשה. איך שהוא שם את הרגליים שלו על היבשה, הקדוש ברוך הוא שלח לו בריאה קטנה בעולמו יתוש. יתוש. הכניס לו אותו דרך האף, עלה לו יתוש למוח, והיה עושה לו אתם לא יכולים לסבול שתי דקות. הוא סבל שבע שנים. עד שבזבז לא את המוח. שבע שנים. מת. פתחו את הראש שלו, מצאו שם כמין ציפור. היתוש גדל נהיה כמין ציפור במוח שלו. הוא רצה ללחם נגד הקדוש ברוך הוא. רשע בן רשע. הקדוש ברוך הוא צריך ללחם איתו. נתן לו את הבריאה הקטנה בעולם שלו, דרך האף למוח. יתוש לא מוציא צרכים. אז הוא גדל וגדל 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 עד שנייה כמין ציפור. אתם יודעים איזה עונש זה? זה בן אדם שרצה ללחם נגד הקדוש ברוך הוא. יש הרבה אנשים שהם נלחמים נגד הקדוש ברוך הוא. הם לא מכריזים מלחמה כמו טיטוס. הם לא אומרים לקדוש ברוך הוא, בוא נראה אותך, אתה גבר, יאללה, תעלה ליבשה. לא. הם אומרים לו, מי אתה בכלל? מה אתה יכול לעשות לי? אני עובד בשבת. שטויות, דתיים, עזוב אותך, הכל חרטה. אני עובד בשבת, זה מה שקובע. הם כמו טיטוס הרשע. הם הכניסו מלחמה נגד הקדוש ברוך הוא, אבל לא אמרו לו בוא לזירה. אמרו לו, לא רואה אותך בכלל ממטר. לא רואה אותך בכלל. אתה לא קיים בכלל. אתה נלחם נגד הקדוש ברוך הוא, מה קורה בסוף, אתם יודעים? פתאום נודע שפלוני לקה במחלה הקשה. פתאום נודע שפלוני הלך לו ככה. פתאום נודע שהוא נפל בממונו. פתאום התלבשו עליו השלטונות. פתאום כך, פתאום אחרת. אין דבר, זה לא בסתם. רק הקדוש ברוך הוא יש לו סבלנות, הוא מחכה. קוראים לזה ערך אפיים. אבל כתוב בגמרא, הקדוש ברוך הוא מעריך פה, אבל גובה בסוף. זה כמו קפיץ. יש קפיץ, קוראים לו ערך אפיים. תמתח, תמתח. אתה מותח, אתה קפיץ, מותח, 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 אבל יום אחד זה ישתחרר. כמה שמתחת, ככה יהיה כואב לך יותר. זה ישתחרר.
אל תמתח, תשמע ממני, אל תמתח את הקפיץ יותר מדי, שלא ישתחרר עליך. יהודים יקרים, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיה לנו רע. הוא רוצה שיהיה לנו טוב, יש לו דרכים ישרות להשיג את הטוב. אז לא נחפש אותו בדרך, בדרך אחרת. עוד הרב, אפשר שאלה? עוד לא. שאלה ראשונה, עניתי לך, שאלה שנייה הייתה, הוא סיפר לנו סיפור שהוא קרא בספר נשמת ישראל, שהיה רב אחד שקיים את כל המצוות כולם, למד, תלמוד, ש"ס, הכל בסדר גמור, אבל אמרו לו שהייתה לו תפילה אחת פעם אחת שהוא לא התפלל בכוונה, ונתנו לו את האפשרות לרדת בגלגול או לגיהנום, והוא בחר בגיהנום בשביל לתקן את הדבר הזה. אז הוא אומר, אז מה איתנו? אנחנו המשתדלים, אנחנו שיש לנו קסטות, מה איתנו? ובכן יהודים יקרים, אני אסביר לכם. המעשה הוא מעשה אמיתי, והוא על דרך פשוטה. צדיקים מגיעים לגן עדן. בגן עדן גם יש מדורים. כתוב שכל אחד זוכה לחופה שלו לפי מה שהוא הכין. וכתוב שכל אחד נכווה מחופתו של חברו. כי כשאדם רואה שמישהו היה צדיק יותר ממנו, הוא מצטער, למה לא השתדלתי עוד טיפה והייתי זוכה למעלה הזאת גם כן. כשאדם מגיע לעולם האמת, אז הוא מגיע למקום מסוים. עכשיו, אם הוא רוצה לעלות למדור יותר גבוה, כבר בודקים אותו בציציות יותר. זאת אומרת, לא מסתכלים רק כמה מצוות הוא עשה וכמה עבירות, בודקים מה האיכויות של כל מצווה ומצווה. מה האיכויות של כל מצווה ומצווה. אתה רוצה לעלות עוד? אין בעיה. תביא את המצוות, נשים אותן ברנטגן, נסתכל, ולפי זה ניתן לך. אחד שמגיע למצב שהכל היה בסדר, אבל במצווה אחת היה פגם, והוא רוצה לעלות למעלה יותר גבוהה, נותנים לו את האפשרות. אתה רוצה? אין בעיה. תיישר את הפאזה, ותיכנס. אתה עוסק ביהלומים? גם. ביהלומים, כולם עוסקים ביהלומים. אבל מה קובע את הערך של האבן? איך היה הליטוש שלה? נכון? בין היתר. זאת אומרת, עכשיו, אבל אם יהיה פגם קטן, קטן, אני לא מבחין בזה. אני כשקנה ממך יהלום, מבסוט, יופי. אבל מי שמבין, יודע שיש שם דפיקה קטנה, שזה מוריד בהרבה את הערך של האבן, נכון? אבל אם ישלחו אותה עוד פעם לליטוש וניתן לתקן, שוב פעם יעלו את הרמה שלה. זאת אומרת, האדם צריך לדעת, אותו דבר, אותו בסיס בעולם העליון. צדיקים, כיוון שרוצים להגיע לתכלית השכר הראוי להם, מה הם עושים? הם מבקשים בעצמם לתקן לגמרי ולעלות למעלה. היה פה מישהו שצעק לי במשך ההרצאה ואמר לי שיש גם ייסורים של אהבה. הוא צודק. ואני אמרתי לו שגם זה הולך באותו חשבון שאמרנו קודם. אין ייסורים בלא חטא ואין מיטה בלא עוון. וגם ייסורים של אהבה גם הם באים בגלל חטא. אומר הרמב"ן, מה הפירוש? אומר הקדוש ברוך הוא אוהב את הצדיקים, אבל לפעמים נעלם מן הצדיקים שגגות, טעות, שהם לא שמו לב, וגם לא חוזרים על זה בתשובה, כיוון שהם לא ידעו בכלל שהם חטאו ונכשלו בדבר. אז אם הם יגיעו לעולם האמת, הם יגיעו עם עוון בשגגה, אבל עוון בשגגה זה גם כן כתם בנשמה. ואז הם מאוד מאוד התאכזבו והתביישו לעמוד לפני הבורא עולם, הם עבדו כל החיים שלהם להיות נקיים, והייתה פשלה, והם נכשלו במשהו ולא ידעו. הקדוש ברוך הוא בגלל שאוהב אותם, ואוהב את העבודה שלהם בעולם הזה, הוא נותן להם ייסורים של אהבה, לא של עונש. ייסורים מאהבה בשביל למרק את אותם עוונות שהם לא הרגישו בהם, שיגיעו לפניו ולא יתביישו כלל וכלל. זה ההבדל בין ייסורים
שמקבלים על מנת תיקון שהוא על עוונות ופשעים ומרדים, לבין יסורין של אהבה בדרגה של צדיקים שנעשו להם בשגגות. הבנת עכשיו את המעשה שמובא בנשמת ישראל? ברוך תהיה. כן, עוד שאלה יש. כבוד הרב, אתה דיברת פה על הנשמות, 60%, 40%, יש פה, ככה, מה זה ה-60, 40%? בוא נגיד, אני עשיתי 20%, הנשמה שלי התגלגלה למישהו אחר, עשה 50%, והאחרון עשה 30%. עכשיו, כל השלישייה הזאת אנחנו, מגיע לנו עולם הבא? האחרון שמתקן את כל ה... משלים את ה-100%, אנחנו... כולנו באים ביחד, או שהאחרון מגיע, או האמצעי מגיע, או שמי שעשה הכי הרבה מגיע? סליחה, חבר'ה, יש פה בן אדם, בשביל זה הוא פה, לענות על השאלות. כולם נהייתם רבנים. אחד, שתיים. רגע, רגע, עוד, עוד שאלה, בבקשה. אצלך זה הולך בזוגות, שניים, שניים באו לטבע. מה זה? אתה מדבר על גן עדן ועל גיהנום, אבל יש עוד מקום, שזה המקום הכי זוועתי, איך שאומרים, זה תחת הקלע. כף הקלע. כף הקלע. כף הקלע. כן. מה, מה המשמעות של המקום הזה? אומרים שזה זה כמו בצוהר. כמו שאתה אומר, שופר נותן 25 שנה. אם אתה יודע, אז אני לא צריך להסביר. אני רוצה לדעת יותר טוב. אני אסביר לך. תודה רבה. מה הייתה השאלה הראשונה? תעבור לשנייה, את הראשונה שמענו. בקשר ל-30-40%. ובכן, באיזה נשמה השלוש נשמות האלה שתקנו חוזרות, או שלושתם, או השלישית רק, מי יהיה בעולם הבא? ובכן, אמרנו שזה אותה נשמה בעצם, רק פשוט היא התגלגלה בגופות שונים. זה לדוגמה, אני לוקח את הקוס תה, מכניס אותו לתוך בקבוק של קינלי, ואחר כך את מה שנשאר פה מעביר לבקבוק של קולה. זה אותו תה שעובר בגופים שונים, אבל זה אותו תה. אז אם השארתי פה 60% מהתה, ו-40% שמתי בקינלי, ושארתי 20% בתוך זה, ו-80% שמתי בבקבוק השלישי, זה אותו ה-100% של התה שהיה פה בהתחלה. עכשיו זה מושלם. הנשמה מתוקנת. וכל הנשמה הזאת תזכה לחיי העולם הבא. דבר שני, אתה שואל מה זה כף הקלע. כף הקלע, אתה צודק, זה הרבה יותר גרוע מכל העונשים הקיימים. גיהנום זה... טוב מאוד ביחס לכף הקלע. כתוב, ואת נפש אויבך יקלענה בכף הקלע. כף הקלע זה שהנשמה יוצאת מהעולם הזה ונקלעת מסוף העולם ועד סופו בלי מנוחה, כשרודפים אחריה משחיתים, מלאכים משחיתים. עכשיו, מהו העונש הזה של כף הקלע? רשעים גדולים, כמו רשעים שהחטיאו את הרבים, שגרמו לרבים לחטוא, נגיד אחד פתח דיסקוטק ומרקיד שם אנשים ונשים מעורב ונגרם להם עבירות גדולות, הוא מרוויח כסף מבסוט, אבל הוא נקרא מחטיא רבים. דבר כזה לדוגמה, או אחד שהוא זמר שמרקיד מעורב, או מתופף שגורם לאנשים לחטוא בהרקדה מעורבת, הדברים האלה הם נקראים עוונות חמורים ביותר. זה חטא שמחטיא את הרבים. אדם כזה, אם הוא לא תיקן את עצמו וחזר בתשובה, הוא הולך לכף הקלע. כף הקלע, מה פירוש? הנשמה נקלעת בלי מנוחה. תראו מה ההבדל בין גיהנום לכף הקלע. נשמה שיוצאת מפה, אדם יוצא, אמרנו, כמו שהוא היה. אז אם היה לו תאוות, הוא נשאר בעל תאוות. אבל הוא מחפש את התאוות למלא אותם בעולם העליון, והוא לא יכול להשיג את התאוות, כי אין בעולם ההוא את התאוות שלו. לדוגמה, אם ניקח אחד שלוקח סמים בעולם הזה, הוא נרקומן, והוא רגיל לסמים. אם ימנעו ממנו סמים מספר ימים, הוא יתחיל לרעות בגוף, הוא לא יכול לתפקד, הגוף שלו יתחיל לעשות כל מיני פעולות לא סדירות, ואדם כזה שהוא רגיל מאוד מאוד, יכול אפילו להזיק את גופו, את עצמו, הוא לא יכול לסבול. הוא לא יכול לסבול. למה? הוא מכור. בעולם האמת, תארו לכם אחד שהוא מכור לאיזה תאווה, והוא רוצה להשיג אותה, ואין להשיג, וגם אי אפשר להתאבד, ואי אפשר לגרום לעצמו נזק.
התאווה הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, והוא לא מוצא מרגוע לעצמו. זה עונש אין כדוגמתו. זאת אומרת, האדם הזה יסבול איסורים נוראים. אבל במשך הזמן, הרבה זמן, משתכך את התאווה הזאת לאט לאט, עד שהאדם הזה יוצא גם מכף הקלע. אבל הדרך של העלייה והרדיפה, החיפוש אחרי התאוות האלה, היא איומה ונוראה. גיהנום לדוגמה, כשאדם מגיע לגיהנום, יש לו לפחות את ההכרה שהוא כבר מקבל את העונש. כשאדם בוכה, הבכי עוזר לו להקל על המכאוב. כשאדם נמצא בגיהנום בהכרה שלו שהוא חטא והוא פשע, והוא מקבל את העונש על מה שהוא עשה, זה גם מקל לו. אבל אדם שנמצא בכף הקלע, הוא בכלל לא בהכרה, הוא ממשיך להתאבות תאווה ואין. זה עוון קשה ביותר. זה כף הקלע. כן, בבקשה. כבוד הרב, קראתי לפני מספר שבועות איזו כתבה בידיעות אחרונות, אני חושב שהרבה קראו את זה על, בנושא לחזרה בתשובה. אני מאמין שגם כבודו קרא את הכתבה הזאת, גם שמו הוזכר שם. היה שם איזה, עשו כמה אנשים איזה סקר, עכשיו אני לא יודע עד כמה הסקר מדויק, כן, אבל הראו שם את מספר אנשים שהתקרבו לדת, אמרו כ-17% בערך מעם ישראל התקרב לדת, התקרבות בכל מיני, בסוגים מסוימים. ומתוכם, רובם, רוב האנשים שהתקרבו לדת היו אנשים שכמעט לא הייתה להם השכלה תיכונית אפילו, השכלה תיכונית. האלה שהיו להם השכלה על-תיכונית, היו גם כאלה שקראו לדת, אבל הרבה פחות. האם יש הסבר לתופעה הזאת? האם יש הסבר לתופעה למה אקדמאים ואינטלקטואלים ואינטלגנטים חוזרים בתשובה פחות מהאנשים שהם עמך? יש הסבר פשוט, כבר הסברתי אותו קודם. מישהו בעל גאווה, קשה לו לחזור בתשובה. מישהו יותר פשוט, קל לו יותר לחזור בתשובה. שואל הוא דרך אגב רופא. כן, אין לי בעיה. הוא יכול... קל יותר לענות אולי. כן, הוא יכול להיות פרופסור גם. אבל הוא יודע בתחום שלו אם הוא רופא, כמה גאווה יש לרופאים. כמה גאווה יש לפרופסור. בשביל לדבר איתו כמה צריך. זאת אומרת, ואיך פרופסור מתייחס לחולה, לפציינט. וכן על זה הדרך. כמה שאדם עולה יותר ומתגאה יותר, הקושי שלו להיכנע לדברים פשוטים, זה יוצר אצלו קונפליקט. הוא מחשיב את עצמו מאוד מאוד, הוא לא הגיע להכרה הזאת לבד, בא בן אדם פשוט עם כובע, עם פומפון, ואומר לו, תשמע, אתה טועה, ככה לא חיים, זה לא נכון. אז הוא אומר, מה הוא מבין? מה הוא למד? איפה למדת? היית באוקספורד? איפה היית? לא, אני לא הייתי באוקספורד, הייתי בתל נורדוי. אז יש לו בעיה, מה הבעיה שלו? הבעיה שלו, איך אני מקבל את הדברים כשהם לא הוגשו לי, לא הגיעו להכרה שלי, כמו שאני רגיל לקבל את הדברים מאנשים חשובים, בהיררכיה הידועה והמקובלת לפניי. ופתאום באים אנשים פשוטים. להיות מאמין שומר תורה ומצוות זה כל ילד קטן בחיידר יודע. את מה שאני סיפרתי לכם פה עם כל מיני דוגמאות והכל, ילד קטן גודל ואומר כל בוקר, אלוקיי נשמה, תאורה נתת בי, אתה נפחת, אתה יצרת, אתה בראת, אתה עתיד לתלה ממני ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא, בכל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך. כל ילד יהודי קטן יודע את זה משעה שנולד, שזה כל התורה כולה. והפרופסור והדוקטור והתואר ראשון, תואר שני, לא יודע את זה. פתאום באים ואומרים לו את זה בפשטות. בלי הוכחות, כל כך אתה מין, בלי שנה, שנתיים ללמוד את זה, קשה לו. לכן, עושים סמינרים לאקדמיים. יש סמינרים לאקדמיים.
להביא את האקדמיים, אז זה קשה. למה אומר, מה, אני צריך אותך בשביל שאתה תגיד לי? אם הייתי זה, אני הייתי לומד לבד. אבל מה? כשהם באים, מה קורה איתם? הם חוזרים בתשובה. ואתה חושב שהם חוזרים בתשובה כמו אחרים? קשה להם. הוא לא יכול להודות על המקום. שהוא יקום, אקדמי שיקום, ואחרי שהוא הבין את הדברים, באדרבה הוא היה צריך לקלוט אותם תיק בהתחלה להבין שיש פה עניין. אז הוא אומר, רק רגע, לא למהר, קח את זה, slowly, slowly. אחד כזה, קשה לו לקום לשים ציצית בסוף הרצאה, בסוף הרצאה ולהגיד, אתה יודע מה? אני יוצא לדרך. אני הולך ובודק את הדבר עד הסוף. קשה לו. קשה לו לעשות את הצעד קדימה. הוא ייקח אורכה ויגיד, אתה יודע מה? שמעתי, זה נשמע טוב, אני מוכן לבדוק את הדבר. אוקיי, ניפגש. אני מקווה, כן, אני מקווה שאתה תצליח להשפיע עליי ו... ניפגש. לעומת זאת, העמך, האדם הפשוט, שהוא קולט את הדברים כמו אינטליגנט, רק אין לו את המחסום האינטליגנטי. קל לו לעשות פעולה כזאת. פרופסור ודוקטור, אסור להם להיות מתלהבים. עמך לא עושה את החשבון הזה. ההבדל ביניהם הוא רמת הגאווה שהוא צבר במשך שנות לימודיו, זה הכל. נכון שיש לו אינטליגנציה יותר גבוהה, הוא עבד עם הראש, אבל לפעמים זה גורם לו לעיכובים. למה? כי הוא בודק את הדברים בעריכות, דברים שאפשר לתפוס בקליק, אצלו זה ייקח יותר זמן. אתה חושב שבסמינר אקדמי נותנים לאנשים חומר אחר ממה שנותנים בעממי? בדיוק אותו דבר. רק לאקדמי צריך להסביר 8 שעות ולעמך 2 שעות. זה הכל. אבל רק רגע, אני אתייחס לסקר, כן, אני כבר אתן אפשרות. אני אתייחס לסקר שהוא שאל. אכן התפרסם בידיעות אחרונות סקר שבדקו אותו ועשו את הסקר הזה בצורה מאוד יסודית. בדרך כלל שעושים סקר שואלים 517 אנשים, סקר גדול זה 1,112 אנשים. פה שאלו 2,255 אנשים, כשבבחירות לא היה סכום של נשאלים כאלה לסקרים החשובים של הבחירות. התוצאות היו מדהימות, והם אומרים בסקר ש-17% חוזרים בתשובה בארץ, שזה אומר 515,000 איש חוזרים בתשובה היום בארץ. הם אומרים בסקר שזה לא תוצאה סופית. למה? הנה אני מקריא לכם. הסקר הקיף 2,255 אנשים שמהווים מדגם מייצג של האוכלוסייה היהודית הבוגרת במדינה. לטענת דוקטור מינה צמח, ייתכן והסקר לוקה באומדן חסר, כלומר שהתופעה אף גדולה יותר ממה שהתגלה בסקר, זאת בגלל שחוזרים בתשובה שהפכו לחלק מהחברה החרדית, לא שיתפו פעולה עם הסוקרים. זאת אומרת, חלק נמנעו מלענות והם נחשבים בתוך הסקר, כך שייתכן מאוד, היא אומרת, שהמספר הוא הרבה יותר גדול. אני אומר לכם, בלי הסקר, מעבודה בשטח, יש לפחות 1,000,000 חוזרים בתשובה בישראל. אני אגיד לכם, זו עבודה שנמשכת כבר למעלה מ-15 שנה בצורה יסודית מסיבית, אבל היום זה הגיע לממדים אדירים. אחד מן הדברים והגורמים, בנוסף לכל אלה שנעשים כמו סמינרים על ידי ארגון ערכים, פעולות של לב לאחים וכל מיני ארגונים נוספים, זה שהארגון שלנו, ארגון שופר, יצא בפעולה שאין לה תקדים ואין שני לה, מעולם לא היה דבר כזה, להפיץ 1,000,000 של קלטות בחינם בכל הארץ. זאת אומרת, הופצו עד היום למעלה מ-7,000,000 קלטות טייפ, והופצו כ-500,000 קלטות וידאו.
זאת אומרת, זה חודר לאוכלוסייה בכל מקום. אוכלוסייה שהייתה סגורה בפנינו, היום מגיע עליה. אתם יודעים, השבק שמר על רבין, אבל זה לא עזר לו. הגיעו והשם ורחם פגעו בו. נגמר. השבק היה צריך ללמוד מהניסיון ושלא יקרה דבר שני. אבל אתם לא תאמינו. היה תימני אחד שהצליח לחדור לבית של פרס. חדר דרך השבק, הם לא הרגישו. דיבר עם אשתו שעה וחצי. החזיר אותו בתשובה, יצא ואף אחד לא הרגיש. אתם יודעים מי זה? אמנון יצחק. איך זה קרה? פשוט מאוד, הוא נכנס דרך קלטת. הגברת סוניה פרס היום בשלבים של חזרה בתשובה בעקבות הקלטות. ואנחנו יודעים מאנשים ואישים בכירים מאוד היום בישראל שחוזרים בתשובה בעקבות הקלטות. ואני רוצה להגיד לכם, אני לא יודע אם אתם מכירים או לא, יש שתי זמרות מאוד מפורסמות בישראל, מזרחיות. קוראים לאחת מהם אהובה בן, והשנייה זהבה בן, שתי אחיות תאומות. מכירים את זהבה בן, נכון? היא יותר מפורסמת. תדעו לכם שהם היום בשלבי חזרה בתשובה, וכנראה בעוד תקופה קצרה הם יודעו שהם עוזבות את הזמר לגברים ויעברו לזמר לנשים חרדיות. יש תנועה גדולה ביותר של חזרה בתשובה. יש מהפכה אדירה. אני רוצה להגיד לכם רק דבר אחד. אני עומד בעוד שבוע וחצי בערך לצאת לארצות הברית. יש שם מהפכה שלא הייתה כדוגמתה. הפיצו שם עשרות אלפים של קלטות טייפ שלנו בקלטות וידאו. עושים שם חוגים בבתים. עושים הקרנות של וידאו בבתי כנסת במוצאי שבת. ואני יודע כרגע שיש כבר 10 הרצאות מתוכננות שהן למעלה מ-1,000 איש, כל הרצאה מפוצץ, נמכרו כרטיסים. זאת אומרת, מהפכה שאין לה שיעור בכלל. למה? משום שהקלטות חודרות, מגיעות לכל מקום, ברכב, במטבח, בסלון, ואנשים שומעים וחוזרים בתשובה. היום אפשר להחזיר יהודים בתשובה בקלי קלטות. יש מהפכה אדירה בכמה ערים מיוחדות בארץ. באילת לדוגמה, יש היום מאות בני נוער שחוזרים בתשובה. אנשים שהורידו את הקוקו והעגינים. אתם יודעים, בישראל יש אופנה שהגויים כבר זרקו אותה, אבל אצלנו היא עוד הולכת. הגרמנים, הנאו-נאצים, הביאו את התופעה הזאת של פאנק, תופעת הפאנק, שהולכים עם עגינים ועם קרחות כאלה ופה וצמות וכל מיני דברים כאלה. והתופעה הזאת בארץ היא מאוד, יש חבר'ה אצלנו שהולכים עם 6 עגילים באוזן, 6. יש כאלה בטבור, יש כאלה בלשון. בלשון הולכים עם עגיל קטן. בלשון, הוא מדבר ואתה רואה יש לו כסף שם. זל. וצריך עכשיו להוריד להם את כל הדברים האלה, זו עבודה קשה. אני הולך להרצאות עם מספריים, ובסוף ההרצאה אנשים מורידים את הקוקו. הנה יש לי פה לדוגמה קוקו אשכנזי בלונדיני. אתם רואים? יש לי פה גם קוקו תימני ליפה. יש לי גם קוקו ספרדי. זה של בחור, לא בחורה. יש לי גם קוקו קדמי. אתם שמעתם על קוקו קדמי? זה היה לו פה מקדימה. ככה. כמו וינקר.
ויש לנו היום 2 קילו עגילים שעושים מהם בעזרת השם יתברך כתר לספר תורה. בזמן העגל הורידו בני ישראל את העגילים לעשות עגל. היום מורידים את העגילים לעשות כתר לספר תורה. השתבח ותעלה שמו הבורא יתברך. יש עיר שנקראת בת ים. בבת ים יש מהפכה אדירה. יש שם אלפים של בני נוער שהיום חוזרים בתשובה. יש 90 שיעורים בעיר לחוזרים בתשובה. ערים שלמות בכל הארץ. אני לא רוצה לצער אתכם, אבל משרד החינוך בארץ עושה עבודה של החדרת כפירה, אסלאם, נצרות בתוך בתי הספר. אנחנו צריכים ללחם בתופעה הזאת, אז מחלקים קלטות מחוץ לבתי הספר, ומחלקים מאות אלפים של קלטות שהתלמידים יגיע אליהם הדברים האלה וידעו. זו עבודה קשה יומיומית, ונדרשים לכך משאבים אדירים. אני רוצה להסביר לכם דבר אחד. עכשיו אנחנו נמצאים בארץ בעיצומו של מבצע שנקרא 3 המיליון, מחלקים 3 מיליון קלטות. 2 מיליון דולר המבצע, לחלק 3 מיליון קלטות בכל הארץ. וברוך השם זה רץ, זה מהפכה אדירה. אני לא הסכמתי להגיע לבלגיה לפני שיקחו 20,000 קלטות ויחלקו אותם פה בחינם. אני לא מסכים לצאת מבלגיה לפני שיתחייבו פה עוד כמה יהודים לקחת עליהם קלטות לחלק פה חינם. חייבים להפיץ את הידיעה של הבורא יתברך בכל מקום ומקום. השכר על זה הוא אדיר שאין כדוגמתו. כל המציל נפש אחד מישראל כאילו הציל עולם מלא. אין לכם מושג, יהודים יקרים, כמה נחת רוח יש לקדוש ברוך הוא מזה שמצילים את הבנים שלו. אם היו מצילים את הבן שלכם מן השבי, מה הייתם מוכנים לשלם למציל? כל מה שיש לכם. אם אתם תצילו בן של הקדוש ברוך הוא, מה הוא יהיה מוכן לתת לכם על ההצלה? כל מה שתבקשו. בורא עולם אומר, הבנים שלי טועים, תקרבו אותם, תכירו להם את האמת, תנו להם להתקרב לאמת. אני אשלם לכם על זה, אל תפחדו. תשקיעו קצת מהחיים שלכם, מהזמן שלכם, מהממון שלכם, שהבנים שלי יתקרבו אליי. ואני אתן לכם 2 עולמות. עולם הזה ועולם הבא. ולפני שאנחנו מסיימים, מי יהיה הראשון שרוצה בעזרת השם יתברך לשים ציצית בברכת שהחיינו? בכבוד. בכבוד, בוא, תעלה. הראשון שמברך שהחיינו. מי שחפף את השערות ויש לו קוקו, יכול לבוא לפה, נוריד לו את הקוקו. כן, מי עוד בעזרת השם? אפשר לקבל מיקרופון? תודה. שהחיינו, ברוך שהחיינו וקיימנו. ברוך שהחיינו וקיימנו. והגיענו לזמן הזה. חזק וברוך. וואו וואו וואו, איי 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 איי, וואו וואו, בכבוד, לעלות. איי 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 איי. מי עוד עולה בעזרת השם יתברך לשים ציצית בברכת שהחיינו? זכות גדולה של כיסוי של מצווה ועיתוק. כן, מי עוד זוכה? מי היהודי הבא? הנה, איזה גבר, אשליך ואשליך לך. ברוך שהחיינו וקיימנו. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חזק וברוך, שים עליך, כן, אתה הרביעי. בכבוד, בוא, בכבוד, מי הרביעי? מי זוכה להיות רביעי? אבו, כן, רביעי, מי זוכה בעזרת השם ברב? בכבוד. וואו, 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 איי, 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 איי. וואו, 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 איי, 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 איי. איי, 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 איי. בגלל שחיינו וקיימנו בזמן הזה. אמן. כן, מי חמישי בעזרת השם יתברך ששם ציצית?
כן, כן. כן, נהיה חמישי בעזרת השם יברך. כן, בכבוד, בוא עלי, צדיק. בוא, יישר כוח, אשריך ואשריך אצלך. ברוך שחיינו. ברוך שחיינו, וקיימנו, והגיענו בזמן הזה. חזק וברוך. ווליום, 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 ווליום. אשריך, אשריך אצלך. שאל שאלות, יש תשובות, צמצתי. בכבוד. ברוך שהגיענו והגיענו לזמן הזה. עזק וברוך. ברוך שהגיענו והגיענו לזמן הזה. עזק וברוך, שים עליך. עזק וברוך. כן. יש לי בקשה, הילדי הזה זקוק לברכה ולישועה. זקוק לברכה ולישועה. אנחנו ניתן לו ברכה, תענו אמן חזק. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד, שלמה, וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב. אליהו בן? אנה ברטה. אנה ברטה. אנה ברטה. אליהו חי בן חנה ברטה, השם ישלח לו רפואה שלמה. אמן. נקיים בפסוק אין נרפן עלה, אין נרפן עלה, וכן ירצון ונאמר אמן. בשורות טובות. הוא תרם גם 10,000 פרנק, ברוך תהיה לשם, השם יזכה אותך לרפואה שלמה. מי עוד רוצה לזכות בעזרת השם בבלגיה, קידוש השם גדול, יהודים יקרים. כן, בוא בכבוד. בוא תזיק, בוא. בוא תשקיע. תטהר לי בינו! כן, בסדר. ברוך שהגיענו, כולנו הגיענו לזמן הזה. אמן, חזק וברוך. כן, מי עוד רוצה לזכות במצווה? לא הבאתי משפחות ראש, אני מצטער, בטח הייתם רוצות לחכות, אבל אפשר להשיג במקום אחר. הנה עוד יהודי, בכבוד בוא תעלה. זה גם תרם 10,000, השם יזכה אותך להצליח ממעשה ידיך לעבודתו יתברך, זכות המצווה תגן בעדך. כן, מי שתרם 10,000 ורוצה פה לבוא לשלם כבר יכול כאן, ואם לא לפחות להירשם. הנה, גם הוא לקח על עצמו 10,000, השם יזכה אותך לגדול בתורה ובירת שמיים, רפואה שלמה ופרנסה טובה, שלום בן יצחק, אמן כן יהי רצון. כן. ברוך שהחיינו. וכמעט הגיענו בזמן הזה. חזק וברוך. כן. עוד יהודי שרוצה לזכות, בכבוד, בוא. הראשון מהולנד ששם את הציצית, חזק וברוך. שני אוטובוסים הגיעו מהולנד. אשריך, הגרוזינים גמרנו, כולם דתיים, אשריהם ישראל. גם הוא תרם 10,000 פרנק. אמן, תזכה לכל המצוות הכתובות בתורה, אשריך. כן, תן לו מקום, כן, בכבוד, אשריך. שיהיינו וכמעט הגיענו לזמן הזה. חזק וברוך. כן, מי עוד רוצה לזכות? הנה הצדיק הראשון. ברוך אתה, ברוך שהחיינו וקיימנו, וקיימנו לזמן הזה. חזק וברוך. אשריך, השם יזכה אותך ללכת בדרך טובים. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חזק וברוך. שים עליך, תזכה למצוות, כן. בוא, צדיק, בוא. הנה, גם הוא תרם 10,000. מפסיק מהשבת לעבוד בשבת, הנה, ברוך השם, יותר לא מחלל שבת, ברוך השם. ברוך אתה אדוני, אלוהים מלך העולם, שהגיענו והגיענו והגיענו והזמן הזה. אמן, תזכה למצוות ותצליח במעשה ידיך, והפרנסה תהיה בכפליים בזכות השבת, ברוך השם. מי החליט פה בציבור בעזרת השם לא לעבוד בשבת יותר? מי החליט? מי החליט? להרים את היד, אני רוצה לראות. מי החליט? הנה, ברוך השם, אשריהם ישראל. ברוך השם. כן, מי עוד? מי עוד רוצה לשים ציצית?
עוד ציצית, בכבוד! עוד ציצית! ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! חזק וברוך! חזק וברוך! כן. גם הוא מפסיק לעבוד בשבת, ברוך השם, ברוך השם. כן, מי עוד רוצה לזכות במצוות ציצית? הנה עוד צדיק אחד. אמן, חזק וברוך. רבותיי, כשאני אומר לא מחללים שבת, זה לא רק לא עובדים בשבת, לא נוסעים בשבת, לא מעשנים בשבת, לא מדליקים אור בשבת. כן. ברוך אתה אדוני מלך העולם שקיימנו וקיימנו והגענו בזמן הזה. אמן, חזק וברוך. כן. לא, לא עכשיו, לא בגיל הזה. כן, חבר. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. חזק וברוך, תזכה למצוות ולגדול בתורה מן השמיים. כן. ציצית אחרונה. ציצית אחרונה. הנה עוד יום. יש עוד, יש עוד. ברוך השם, יש עוד. בכבוד. אשריכם ישראל, ברוך שהחיינו. ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חזק וברוך, אשריכם ישראל.